כל צריך לדעת שהאינטרנט זה אולי הכלי הכי קדוש שנברא בעולם אי פעם על ידי התרבות האנושית. הכי קדוש. וגם עכשיו שהוא עושה כל מיני פעולות שהן חבל על הזמן, כן? אבל עדיין הוא לא מאבד מהקדושה שלו. המציאות היא שהעולם יש בו 6,000 שנה. 2,000 שנות תוהו, 2,000 שנות תורה ו2,000 שנות משיח. עכשיו אנחנו נמצאים בסוף של 2,000 שנות משיח. אז יש לנו עכשיו מן מציאות של עולם שבנוי מ70 אומות. פירוד נוראי, כן? כל אחד יש לו את הקטע שלו. ומה שהאינטרנט עושה, זה שהאינטרנט זה המכשיר שמתחיל לקבץ את כל הסיפור הזה, ולהפוך את זה לישות אחת. זאת אומרת שהאינטרנט זה מין איזה משהו מאוד אינטנסיבי, כן? שהוא זה שיכניס את המציאות הגלובלית הזאת לעולם הזה. זהו בעצם זה שעשה את זה. עד שזה לא בא, אז זה לא היה. אי אפשר אפילו היה לדבר על המושג הזה, כן? אבל עכשיו אתה יכול לשבת פה, בירושלים עיר הקודש, ולהיכנס לאיזה ספרייה באוסטרליה, כן? ולדבר איזה מישהו בקוטב הצפוני. הממדים של העולם כבר הצטמצמו לגמרי, וזה לא שזה הצטמצם מצד זה הקטין אותו. להפך, עכשיו אתה רואה את הקשרים שיש בין העניינים בצורה הרבה יותר חזקה. עכשיו זה בדיוק מה שמשיח הולך לעשות. זאת אומרת, הדיבור הזה של אחדות, כן? לדעת שהעולם הזה הוא בעצם מושתת על איזה משהו אחד, ודיבור אחד צריך לצאת מכל המציאות הזה, זה האינטרנט הולך לעשות. זאת אומרת, המשיח הולך להשתמש במכשיר הזה, כדי לפרסם את אחדות הבריאה. מכל העניינים שהאנושות יצרה, באומנות, במדע, ברפואה, בטכנולוגיה, בחקר החלל, המכשיר הכי מתקדם, המכשיר הכי מרחיק לכת, המכשיר שהכי מקרב את המציאות של העולם הזה לתכלית שלו, זה האינטרנט. ובגלל זה הוא המכשיר הכי קדוש שהיה, זה העניין שהעולם מכוון אליו. יש כלל כזה שכל כל הקדוש מחברו הוא חרב מחברו, כן? אז באינטרנט אתה רואה את זה, אתה רואה שזה המכשיר, כמו שאמרתי מקודם, הכי קדוש, ולכן הוא גם כן הכי חרב מכולם. זאת אומרת, אם אתה תסתכל טוב, אז רדיו, טלוויזיה, עיתונות, ואף אחד מהם אין את האפשרויות של פריצות וקלקול כמו שיש במכשיר.